זה היה בזמן שגמרתי את הגימנזיה, שהכרתי את בעלי, נפגשנו מוורשה, והוא אז אמר לי שז'בוטינסקי עומד לבוא, אז והייתה לו איזו הרצאה בפילהרמוניה בוורשה. אבל לפני זה, זה היה בל"ג בעומר, היה טיול, זה היה נקרא קמפה טרחומינסקה, שאז כל הביתרים והרוויזיוניסטים, זאת אומרת, אלה מה שעמדו בראש, נסעו לטיול הזה. ואז הכרתי את מנחם בגין באוטו, אנחנו נסענו יחד. הוא היה הסטודנט של הפקולטה למשפטים, בחור גבוה לזה, נעים, מאוד מנומס. הנימוסים של הפולנים, של הג'נטלמן הפולני, עם הנשמה של היהודי הגדול. ובאותו יום עוד הייתה לי הזכות שבעלי, זאת אומרת, קירב אותי איפה שז'בוטינסקי עמד, והייתה לי הזכות שז'בוטינסקי נתן לי את היד. כמובן שהייתי מאוד גאה. והיום הזה, עד היום, אני זוכרת בתור, באותו יום את ז'בוטינסקי, הכרתי את מנחם בגין, שנשארנו איתו, בעלי איתו, כל הזמן היה בידידות, היינו מאוד מקורבים. ואחר כך, זאת אומרת, שכבר נפגשנו, אז זה כבר היה במחתרת, שתמיד הוא היה בא. אז לפני זה היו מודיעים, כמה ימים לפני זה, מתי שיבואו. זו תמיד הייתה מגיעה, אחת הייתה שמה במחתרת, זה הייתה רוחמה. והיו אומרים מתי הוא יבוא. ושוב פעם, זה תמיד היה קשה, מפני שהילד היה קופץ והיה אומר, מי היא? תופרת. אז למה היא לא תופרת? היא רוצה הרבה כסף, אני לא יכולה לשלם לה את זה. והיא הייתה אומרת שבעוד יומיים או שלושה, ואחר כך עוד היה מגיע חיים לנדאו, ואומר מתי ומה. היה צריך כמה ימים לפני זה, אז לא היו טלפונים. ואצלנו היה בית שתמיד היו באים הרבה אנשים. אז היה צריך, זאת אומרת, זה היה התפקיד שלי, ללכת מבית לבית ולהגיד כל מיני שקרים, יש חתונה, יש זה, יש פה, שבאותו יום לא נהיה בבית. אף אחד מהידידים שלנו לא ידע מה הולך כאן בבית. זה במשך שלוש שנים. כאן היה בא שייט, היו באים אנשי הסוכנות, אני זוכרת גרינבאום, ערך פישמן, לא זוכרת עכשיו את השימות, אבל תמיד, תמיד, הפגישה עם גרנדוס ופאבריקט הייתה כאן. הפגישה תמיד הייתה כאן בחדר, והילד ישן בחדר השני. ואנחנו ישבנו במטבח על יד השולחן, וכמובן, רק אחר כך שכבר כולם היו עוזבים, אז אנחנו היינו נכנסים לחדר ויושבים קצת עם בגין, ומה שהיה מותר, זה הוא היה מספר, לא הכל, אבל בכל אופן. בגין אף פעם לא היה קורא לי בשמי, תמיד היה בא, אז מסקוטה שלנו. תני כוס תה, חם, חזק ומתוק כמו אהבה. זו הייתה המימרה שלו. עם הבקשת של כוס תה לתת לו, ותה באמת היה חייב להיות מאוד חם, מאוד חזק ומאוד מתוק. זו הייתה בעיה, אז לא היה סוכר. ולא פעם אחת, הדברים זה היו בחלוקה, בנקודות. אז מה שהייתי מקבלת, תמיד הייתי אוספת, שהבחורים יבואו, שיהיה לי מה לתת להם. פשוט הייתי מקפחת את הילד הקטן. אני רק זוכרת, דבר אחד זה אפיזודה, זה מראה על הידידות ועל המסירות שלו. שנפטרה אליזה, ואנחנו נסענו ביקור תנחומים, הוא ישב שבע. הילדים, וכמובן מלא אנשים היו. ובא אז, כמו שנכנסנו, הוא היה המפקד של האומניקים. אצל הגויים. אז הגוי הזה, הקצין, קרא ברך לפני בגין. בגין ישב על כזה ספסל נמוך. ובאותו רגע אנחנו נכנסנו. בגין קם ממקום הישיבה שלו, חיבק את בעלי, הוא אומר, אלה הם הידידים שלי. את מבינה? אז אפילו באותו רגע, הידידות והאהבה, והכל מה שעברו יחד,
בית היה פתוח בשבת אחרי הצהריים, אז כל אחד היה יכול גם לבוא, חוץ מאנשים הקרובים האלה שהיו נפגשים. אז תמיד שם היה בית פתוח. היו הולכים כמו לרבי. ממש.